אני גדלתי בבאר שבע בשכונה היי לדוגמה, זה היה ממש מטר מהמדבר, היינו עושים קומזיצים במדבר, והיינו הולכים לבריכה במלון נאות מדבר המיתולוגי, אני זוכר שיום אחד בדרך לבריכה, ראינו גמל אוכל סוסיטה, כן, לועס את הפיברגלס של הסוסיטה, הייתי הולך לבית ספר מקיף ג' דרך חור בגדר, כי זה היה הדרך הקצרה, ושם פגשתי את הבחורה הכי יפה בעיר, עם עיני הילה, שגר במשק עזר, זאת השכונה הכי ענייה בבאר שבע. היום זה שכונה עשירה בבאר שבע, דברים משתנים. יום אחד, כשהייתי בגיל 10, בא אליי ילד אחד ואמר לי, אתה רואה פה, בבית רמת, בקומה העליונה? גרה שם גרושה, גרושה זה היה נורא, לא היו גרושות. אז היום המצב הוא אחר, יש לנו הרבה גרושות גם בבאר שבע, מצב האישה הוא אחר, ועדיין חשוב לחזור לציר הכוח. אז אני בא לבאר שבע, בחמישי לתשיעי, לבר גיורה, אני נותן שם מופע, אנחנו נעלה גם נשים שירצו מהקהל, לעשות טיפול קצר על הבמה, יהיה כיף, יהיה מחזק, יהיה מצחיק, ויחזיר אתכם לציר הכוח, אז אתם מוזמנות, יש כאן לינק, חמישי לתשיעי, 20:00 בבר גיורה, בבאר שבע, בואו לפגוש אותי.